טוב כזה שאני מדברת. יום חדש, בית ספר, הכל טוב, הכל בסדר. כזה שאני עשיתי שיעורי בית, אומרים לי להשתלב בכיתה, לחפש בדייט עם מישהו. עכשיו, אני לא אוהבת שום בן, אני לא רוצה גם להזמין בנות. כמו יום רגיל, אני לא אוהבת של בנים. מי שאוהב בנים מוזר. קיצור, זה מאוד, בסדר? ככה לי. אני כאילו, לא בקטע של הבנים שהם אוהבים, כאילו חולצה קצרה וזה. עכשיו אני לא יודעת אם המורים יכעסו עליי. אני כאילו פשוט שונאת בנים, אני לא בקטע של בנים. הם באים חולצה קצרה, הם נכנס קצר, הם במיוחד ילד שקוראים לו זיו, הוא תמיד עם, נכנסים קצרים. אני פשוט שונאת בנים ככה. אני אוהבת בנים כאילו הם נכנסים ברוקים. חולצה קצרה. עכשיו אני לא לכם את התמונה של אותו הילד. לא מצאתי, אני יכולה לתאר לכם איך הוא נראה. יש לו עיניים תכלת, שיער שהוא צבע לבלונדיני. הוא תמיד בא עם מכנסיים שכתוב עליהם דברים. הוא בא תמיד עם חולצה קצרה, וגם כשירדתי קשב שהיינו איתו, כאילו, לא אכפת לו מה יקרה. עכשיו, הלכנו למסעדה. המסעדה היה בה פסטה שמנת, פסטה רוזה. אני לקחתי פסטה שמנת. עכשיו, זיו הזמין המבורגר, ואח שלי הזמין צ'יפס והמבורגר. עכשיו, המלצרים הביאו לו את האוכל. הוא לא יודע מה להגיד, הוא פשוט משהו רגיל, הוא פשוט התחרט על המנה שהוא הזמין, כי היה שם את הדברים שהוא לא אוהב. אני אומרת, מה קרה? אני חושב שאנחנו... עכשיו, אני פשוט, כאילו, מה לעזאזל? למה זה קורה? אוי, לא. וכמובן, התינוק הזה מחזיק ידיים. תינוק יפה. תינוק יפה. אני מת עליו כל ידים. הוא הביא תופים. יש לו רכות ויפות. ביי ביי.